שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו נמצאים באתר האינטרנט, בפייסבוק, בערוץ היוטיוב וגם בקבוצת הוואטסאפ השקטה שהקישור אליה הוא פה למטה. וגם אם זה לא מספיק, אנחנו נמצאים גם בעמוד הטוויטר. תראו חברים, אנחנו ביום שאחרי, היום שאחרי ההתקפלות המפוארת, היום שאחרי ההבטחות הנהדרות של הממשלה הימנית הזאת לרפורמה מקיפה במערכת המשפט שתוציא אותנו מעבדות לחירות, מעריצות השופטים לחירות. עוד לפני חג הפסח ההבטחות הללו התרסקו לרגלי האנרכיסטים משמאל שרמסו את החוק ורמסו את הדרך שבה מקובל להפגין בחברה דמוקרטית, והכריזו על אנרכיזם והכריזו על סרבנות. וכדי להבין איך הדברים באמת נראים ומורגשים מהשטח, לבחון אותו מזוויות שונות, אנחנו אומרים בפעם הראשונה מעל הבמה הזו, שלום לפובליציסט ולאיש ארץ ישראל השלמה, אושיית ארץ ישראל השלמה, בועז העצני, שלום. ברכה. גם אתה מרגיש קנייה? לא. לא, איך זה נראה מהצד שלך? אני אגיד לך למה. תראה, הממשלה עשה את כל הטעויות האפשריות בכל הקמפיין הזה, כן, לא בהצדקה של הרפורמה, אלא בצורה שזה נעשה, בטקטיקה. והצליחה לעורר מאומה גדולה, לא להסביר מה היא עושה, לא לתכנן את זה מראש, התנפלו על העניין הזה מתוך איזושהי תחושת דחיפות שאני מבין אותה, אבל אתה לא יכול, תראה, כך לדוגמה איך אהרון ברק עשה את המהפכה שלו, שאותה אנחנו רוצים סובב אחורה, מהלך של שנים, של לא שנים, עשרות שנים. אתה לא יכול לסובב את הגלגל הזה אחורה בשבועיים, בחודשיים, אתה לא יכול. זה דרסטי מדי, זה תנועת הגה קיצונית מדי, אוטו מתהפך כשעושים את זה. הוא לאט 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 סובב את הבורג, כן? זה כמו המחוג הקטן של השעות בשעון שזז, ועד שיום אחד מצאת את עצמך בשעה אחרת ובמקום אחר, הוא עשה את זה גאוני, הוא עשה את זה עם הרבה סבלנות, אתה לא יכול לבוא... אני חושב שהגאונות, וזה מה שאמרתי כאן משדור הרבה מאוד פעמים, כאשר מסתכלים על התאריך שבו יצא לאוויר העולם פסק דין המזרחי, 9 בנובמבר 1995, עוד בתוך ימי השיבה על רבין, מבינים שיש כאן גאונות, יש כאן גם תחכום, אבל יש כאן גם הרבה מאוד נבזיות ובריחה נכלולית מדיון ציבורי. אבל אני רוצה לשאול אותך בועז. אני לא מדבר על הנבזיות, אין לנו ויכוח, אני מדבר על הטקטיקה, איך זה נעשה על ה... אז בואו באמת נדבר על הטקטיקה. אני רוצה לחזור איתך, אמרת, להחזיר את מחוגי השעון, אני רוצה לחזור איתך לראשון בינואר 2023, יומיים שלושה אחרי הרכבת הממשלה, ולצורך העניין, שמחה רוטמן ויריב לוין מזמינים אותך לשיחה, ועל סמך הידוע אז, בראשון בינואר, עוד לפני שהשתוללויות של השמאל התחילו, מה אתה היית מייעץ להם באותו הרגע לעשות, בהינתן שאנחנו לא יודעים מה תהיה עוצמת המחאה של השמאל? אני הייתי מייעץ להם לבנות בצד קמפיין הסברה מקיף ומעמיק ולמצוא את המקורות התקציביים לכך. קודם כל, דבר שני, הייתי מתחיל מהיועמאשים, כי היועמאשים זה הידיים והרגליים של בגץ. לחתוך להם במרכאות את הידיים והרגליים על ידי פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה, ומה שגדעון סער רצה לעשות, וזה אחד, זה הראש, ואת כל הזרועות, כמו הקומיסרים שהיה למפלגה הסובייטית, בכל שלוחה של השלטון, אם זה ביחידות צבאיות, אם זה בכל צוללת, אם זה בכל מפעל, היה להם תמיד קומיסר שהוא היה בסוף מחליט אחרון. הנערים שיחקו, כלומר המנהלים ניהלו, וברגע שזה לא טעם לקו של המפלגה, הם אלה שקבעו. כן. זה התמנון של היועמ"ש. זה מבנה השליטה או מבנה השלטון שקיים בישראל כרגע. אני רוצה לשאול אותך, הצעת החוק הראשונה ששמחה רוטמן הניח על שולחן ועדתו הטריה, ועדת החוקה, אחרי שהוא קיבל את התפקיד, הראשונה הייתה בדיוק זה, הייתה חוק היועמ"שים, ואני מסתכל אחורה על החודשיים וחצי האחרונים, ושואל את עצמי, איך הגענו למצב שמתוכנית העבודה שאתה אמרת, זה מה שהייתי ממליץ להם, ואתה יודע מה, בימים הראשונים זה בדיוק מה שהם עשו, שמו את היועצים המשפטיים תחת זכוכית המגדלת בשלבים הראשונים, איך הגענו לאובדן השליטה המוחלט שהגענו אליו? אני לא יודע, אני לא מסוגל לשחזר איפה הרגע, אני לא זוכר שהם דיברו על יועמ"שים, להפך, הוא נתן את ההתוויה שלו כמה ימים אחרי. אני לא יודע.
אני לא יודע, אני לא זוכר את זה. על כל פנים, זה נוהל לא נכון. וגם מהר מדי, אתה לא יכול לעשות כזה דבר בצורה כל כך חדה וחריפה. אתה לא יכול. זה צריך לעשות יותר בהדרגה. לכן אני חושב שהריכוך, מה שנקרא, של אתמול, אין בכלל ברירה. כן, כי אתה הגעת למצב בעקבות הריכוך הזה שאתה מסוגל להסביר ולטעון שזה שינוי קל, ושינוי קל מאוד חשוב, שעושה הבדל, שיכניס את ההדרגתיות לתיקון של המצב. כי אתה לא יכול לעשות את זה בקיצוניות, אתה לא יכול. עובדה, אתה רואה שאתה לא. אתמול בערב יוצא שר. המהלך הזה, אני אגיד לך מה טוב בו, הוא מכניס את בגץ לדילמה. לא הייתה לו דילמה לבגץ לבטל את החוק שזה היה בגרסה הקיצונית יותר. כרגע, עשו תיקון קל, שהוא סביר, הוא עבר נדמה לי את הייעוץ המשפטי של הכנסת, ולפסול את זה מצד בגץ, זה לא כל כך פשוט, זה דילמה. הם מסתכנים אפילו במאומה בתוכם, ביניהם, בין שופטים. אתה מבין? זה הדבר האחרון שהם רוצים. זה נוקאוט הדבר. אז בא שר המשפטים אמש, בועז, ואומר, אם בית המשפט יפסול את החוק הזה, אנחנו, הממשלה, לא נקבל את זה. האם אנחנו רואים סוף סוף שישראל מצטרפת למפוארות שבדמוקרטיות שבעולם ומכריזה על אפשרות לאי ציות לבית המשפט כאשר בית המשפט פוסק בניגוד לחוק? יכול להיות שיש לנו כבר ניצן של הבשורה הזו? לא, לא פרט. לא פרט. מה זה לא נקבל? זה אמירה כללית. והיא טובה, כי היא משאירה את זה עמום, המדיניות העמימות, כן? זה, אנחנו מדברים על נשק גרעיני. טוב שהאקדח הזה יהיה על השולחן, ולדעתי, אם התיקון הזה יוסבר נכון, אני לא רואה שהוא מוסבר נכון, אני הייתי מפנה כל אחד מהצופים לשיחה של גדי טאוב עם חיים רמון, נדמה לי מאתמול או שלשום, על העניין הזה, שם סוף סוף זה מסביר כמו שצריך את העניין, הייתי עוקב אחרי דבריו של חיים רמון, ופשוט חוזר עליהם, כן? עד כמה התיקון הזה הוא סביר, עד כמה הוא לא חריף, מצד שני כמה הוא חשוב. רק נגיד לצופות ולצופים שלנו, שהשיחה שהזכרת בין גדי טאוב לחיים רמון, מופיע בערוץ היוטיוב של, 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 של טוב, של ערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות, זה נמצא. אתם יודעים מה, דניאל, אחר כך תשים את זה אפילו בקישור למטה כאן בסרטון, כדי שיהיה נוח לצופים שלנו לצפות גם בזה. זה טוב, ערוץ טוב, טוב מאוד. טוב מאוד שזה בטוב. על כל פנים, זה שיחה חשובה, שאם היו לוקחים ממנה את כמה נקודות עיקריים, ומתחילים לדבר על זה, כן? חיים רמון הוא מאוד מוכשר בהנגשה של טקטיקה לציבור, אז לפי דעתי אפשר היה לשווק את זה הרבה יותר טוב, ולנטרל את ההתנגדות של בגץ. אבל בוא, שוב בוא. פעם, אני לסיום, נתקלים כן. בדממה. בועז העצני, אושיית התיישבות, פובליציסט, תודה רבה שהתארחת אצלנו. כל טוב. ואתם צופות וצופים יקרים, כדי לצפות בסיפורי גבורה נוספים של התיישבות וגם בכל מיני תכנים מגוונים מאוד שנמצאים כאן בערוץ טוב, תצטרפו אלינו בערוץ היוטיוב, באתר האינטרנט, בעמוד הפייסבוק, בקבוצת הוואטסאפ השקטה וגם בטוויטר. עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.